השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר ממנה את מקורבו קובי יעקובי לממלא מקומה של נציבת שירות בתי הסוהר. בן גביר מראה מי בעל הבית. גנץ יפרוש הממשלה לנציבת שב"ס, על קטי פרי. בדיוק. זאת אומרת, הוא אומר ביבי שיעשה איזה הסכמים שהוא רוצה, עם מי שהוא רוצה, אני לא כפוף לזה, ואני גם אומר לכם, לא יקרה לי כלום, ואני אקבע. אני לא יודע איך אני יודע שמוכחים אותי. טובת עם ישראל כרגע היא לא לעסוק בדברים האלה. האם לא הגיעה שעה שראש הממשלה יגיד לבן גביר, אדוני, אני נתתי את האוקיי שלי להסכם, אני נתתי את המילה שלי לזה שלא יהיו עכשיו מינויים. זאת ממשלת בן גביר ולא ממשלת נתניהו.